אז זה דבר ראשון, אז כל בדיחה פשוט צחקו. תראה פעם שיש איזה קטע שתיקה מבדיחה, אז תקנו על ההורים שלו את העיניים. הנושא של הסטנדאפ שלנו הוא קצת קטעים כאלה מכינאים, קלאסיים כאלה. נתחיל ממשהו שהוא קצת קלאסי במכינה. כאלה שאתם מגיעים, פתאום עולים לטלם, יושבים לכם בפנן, חושבים וואי, יום מכינה אלה המשרתים שלי היום. יושבים בפנן, יום מכינה, תוציאו מילה לבנה, חוסר אותה. בדיוק פה אני אוהב את זה כאן, בדיוק. תודה, תודה למכינה. מה הקטע? זה כל פעם שיום מכינה עושים משהו חדש, כולם מתלהבים. מה זה? כולם לחם עם בצל. מה הקטע? השם חיים כהן הגיע למכינת רבי. אתם זוכרים את העולם השכר בקטיף, שעומדים כזה יום שלם, 12 בצהריים, זיעה נוטפת, מגיע הבקר הזה, מסתכל לכם בעיניים, עומד מול הדולר, תקשיבו חבר'ה, התפוח הזה, על הפנים, מכת קטיף, תקשיבו, תסתכל לך בעיניים, אומר לך אחי, מכת קטיף, ואז מגיע המליק שלנו. הטרי הזה הוא לא טוב. אתה רואה? יש בו מכת קטיף, הוא לא טוב. וזורק אותו. קטיף, זורק. מכירים את זה, יש לבא קטיף וזה, עולים על סולם, ואז נפלים ממך, מכירים את זה שתמיד לפני עבודה בשכר, פתאום כל הבעיות צצות. פתאום קרע במיניסקוס. אני בא לאלף עבודה בשכר, תקשיב, שנה שעברה גזרתי את הציפורן ברגל הקטנה פה, אני שותק מהמותניים, לא רוצה לשלם צ'קים, לא יכול לעבוד. שמתם לב שבקפיטריה הבשרית פתאום נהיה ריק. למה? כל הצבעונים מתחילים לצוץ וכל אלה, לא, נהיה משעמם כאילו, חבר'ה, תחזרו, לא כיף לי. אבל זה שם לבד, תראו את זה גם, אתם יושבים בטלם, בפנה שלכם, אוכלים את האורז המכינאי, הקלאסי, אוכלים לכם, כן, לא יודע איך לקרוא לזה, לאכול, לבלוס, משהו כזה, ואז מולכם מגיע המפריט הקלאסי. סיימתם עם הגז שם? שים את הפילה מיניון על האש. יש גם קוויאר שחור, הבאתי מהבית, שים גם חמת בוטנים, מה שבא לכם יש לי. מכירים את זה שביום שני, אחרי עבודה קהילתית טובה, כיפית, נענה, מגיעים למכינה ופתאום יש שיחת קבוצה. כיף, כאילו, תכלס, אתם, פנה שלכם, מריצים איזה שעה בשיחת קבוצה ופתאום, יש לי סלב בראש, מתחיל... השיחה נשמעת כך, כל מה שאתם שומעים באוזניים זה מהות מכינה, מהות מכינה, פרקטיקה. לא, מהות מכינה. ואז יש את היום הזה בשבוע שכולם מחכים לו, כרגע זה לא יודע איזה יום, זה יום שלישי נגיד, ואז זה בערב מגיע שעה קדושה בשבוע, המליאה. שביי לצוות מליאה שעושה את עבודת קודש. ואז מתחילים הדיונים. יושבים בכיסא, כולם בפנן. ואז מגיע א' מליאה יומי. אוקיי, טוב, יש לכם שאלות הבהרה? כן, לי יש שאלת הבהרה. כן. יש לי הצעה, אני רוצה לשאול את כל השאלות. עכשיו? כאילו שאלת הבהרה, אבל אני מוציא הצעה. כן, שאלת הבהרה להצעה.
אז אחרי שהעליתי את כל הבלגן, ואז דיונים, ואז פתאום יש לנו את הארל, הנסיך שלנו. די, חבר'ה, בבקשה, תהיו בשקט, תעשו לא פה יש לי שאלה קטנה לקבוצת ד'. אתם מכירים את זה שפתאום 8 בבוקר? אוי, שיט, אנחנו מאחרים בלוז, אנחנו משיחת קבוצה מאתמול ב8 בלילה. גם בתור קבוצה ג' באמת, תקשיבו חבר'ה, נמאסתי כל היום לנקב את הצהובות שנשמרת עם הכתיבה של הג'. אם כבר מדברים על קבוצה ג', חבר'ה, בוא נדבר שנייה על הבנות של קבוצה ג'. מה אתם מסתגרו לך? אבל לא מזיזת לכיתה ג' גאונית. אני בא אליכם, אני בא לכם. מה נשמע? אתם בסדר? גם חבר'ה לא קצת נמאס מכל הזוגות האלה במכינה. יש לנו פה כאלה מדי זוגות, לא נמאס אחד מהשני, לא, אתם לא מכירים את הקטע הזה, פתאום מכינה יכנס לכם לברידים, גם בתוך הזוגיות כזה. ואז היא באה לכם כזה, חייבים לדון. אתה רוצה לעשות שיחת זוג? את לא מכילה מספיק. אתה לא מספיק דורש אבל. אני דורש כמה שאני יכול. מה עם הפרקטיקה? זה רק מאוד מגן. מה הקטע של צוות גיוס לעשות כל כך הרבה גיוסים? כאילו, מספיק כנס אחד, יש לכם מכינה שלמה כאילו, אתם רוצים עוד ועוד ולא מספיק, יש לכם אורחויות ויש לכם זה, יש לכם ההוא, מתי זה נגמר כאילו? כן, יש שלב א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', אין מספיק אותיות בשביל להכין את כל הכנסים. מי שעשינו לסוף. לא נורמלי מה שיש פה. גם אתה מכיר שמגיע היום ארוך כזה אחרי שיחות מהות, עולים, שיחת קבוצה בכלל, שלא נדבר על היום הזה, עולים למעלה בדרך האמיצים, מגיעים לזולת המעשנים, מגיעים אל מורנו, רבנו, חכמנו, כותל ויוש, באים עם מנחה לאל, מפקד פלופלס על היתר, עזרו לנו חבריי. בואו קצת נצטף אתכם. איפה את? יש פה מישהו מחדרה, מישהו יכול להוציא אותם עכשיו? אני מניח שיש להם משחקים קפיצים בכיס, אפשר להוציא אותם? אם הולכה מהשבת, אפשר להחזיר אותם, תודה. איך קוראים לך? אתה שם. מאיפה אתה? עוד פעם? מה זה המקום הזה אחי? מה, אתה מחליט להמציא כאילו שוב ולנור שם? יש כמה מזרחים יש ביישוב? 99%. ואתה אחוז הדבר היחיד. יפה מאוד. ככה זה כל היישובים המוזרים האלה בארץ שאף אחד לא מכיר. איפה שאני? מאיפה חבר שלך? אתה בא מבחינה, אתה מכיר את כל החורים שיש בארץ. טוב, עכשיו חבר'ה, לסיים כזה הצלחה מכינאית טובה. הגשמה מכינאית, זה האידיאל שלנו פה להציג. טוב, חבר'ה, איך מקשיבים את האידיאל של המכינה, כאילו, לא קרבי, כאילו, תשמעו, אני ראשית לא קרבי, איך אתה ממש את זה? אני לא מסכים עם כה, זה לא מוסרי מצידי, אני לא מסכים, לא. ככה בשקל, תביא לי קולה. תקשיב, אז זה לא מוסרי, תעזוב אותי עכשיו, קחתי, אני מוסרי פקודה, מעלי, קולה שקל, תביא לי קולה, אחי. לא מביא לך קולה, מוסרי פקודה, קחתי עכשיו כלא 6. עכשיו כלא 6, קחתי. הייתי בשיעור מוח, למדתי מה זה מוסר. אני הולך מפה. מוסרי פקודה, בעלים, לא חוקית, בעלים. טוב.